פרשת השבוע, פרשת ראה, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו על תחילת הפסוק, פסוק מאוד מאוד נפלא, ובפסוק הזה אנחנו צריכים לדעת, לחזק את עצמנו, לחזק את עצמנו ביתר שאת וביתר עוז בכל דבר ודבר שאדם עובר בעולם. כי עיקר האדם בעולם זה אמונה. כשיהודי הולך באמונה עם השם יתברך, הקדוש ברוך הוא נותן לו את כל הישועות, את כל הברכות ואת כל השמחות. כשיהודי הולך באמונה, אז דוד המלך עליו השלום אומר, איש אמונות רב ברכות. זאת אומרת שאדם יש לו אמונה בהשם יתברך, אז בוודאי ובוודאי הוא זוכה לברכה שאין כמוה בעולם. ואיך זה קשור דווקא לפרשה שלנו? השבוע אנחנו נמצאים לקראת סוף חודש אב, וכבר בעוד 3 ימים, היום יום רביעי, בעוד 3 ימים בעזרת השם, זה כבר ערב ראש חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, חודש שאנחנו יכולים לבקש מהקדוש ברוך הוא כל מה שאנחנו רוצים. בפרשה הזאת, בפרשת ראה, התורה מתחילה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו את היום. יש לנו את היום הזה. כל יהודי ויהודי הקדוש ברוך הוא נותן לו את היום. היום הזה יכול להפוך לברכה, והיום הזה יכול להפוך לקללה. הקדוש ברוך הוא נותן כל יום שפע חדש ליום, לחיים. איך אנחנו יודעים? אנחנו אומרים, יוצר אור ובורא חושך. הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד, מעשה בראשית. הקדוש ברוך הוא בכל יום ויום משפיע עלינו את היום. ביום הזה שפע חדש, ברכה חדשה, חיים טובים ודברים מתוקנים, והכל חדש. הקדוש ברוך הוא אומר, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. כל יום ויום אני נותן לך את מה? את היום שלו. היום הזה הוא ברכה. רבי פנחס מקוריץ אומר בשם הבעל שם טוב הקדוש, הוא אומר, צריך לקרוא את הפסוק ככה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה, פסיק וקללה. זאת אומרת, כל יום ויום אני נותן לכם את היום הזה, מהו? שהוא יום מבורך, יום שהוא שמח, יום טוב, יום מלא מלא ברכות, בחירות שלנו, בחיים הטובים שלנו, בפרנסה, בבית, בשלום בית, בילדים, בנחת כל אחד ואחד, הקדוש ברוך הוא נותן לו ביום הזה ברכה. הוא כללה. מה זה הוא כללה? הרי זה באמת כתוב. אלא הוא כללה, מה זה? כשאדם אומר, כן, נכון, יש לי את היום, אבל וזה, זאת אומרת, כל פעם יש לו משהו אחר. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה בוחר דברים אחרים, זאת אומרת, מתלונן על זה ועל זה וככה וככה וככה, זה כבר כללה. אבל אם יהודי הולך בתמימות מאוד מאוד פשוטה, הנה קמתי בבוקר, ברוך השם, יש אנשים שלא זוכים לקום בבוקר, וברוך השם, היום קמתי בבוקר, הקדוש ברוך הוא נותן לי את היום הזה, אני זוכה לקום, אני זוכה ברוך השם לראות, אני זוכה ברוך השם לשמוע, אני זוכה ברוך השם לחשוב, לדבר, לזוז, לנוע. הנה אני יכול לקום עכשיו ללכת איתו לידיים, להגיד ברכות השחר, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך. הנה הקדוש ברוך הוא החזיר לי את הנשמה. איזה מתנה. הקדוש ברוך הוא סומך עליי. הקדוש ברוך הוא מרחם עליי. הקדוש ברוך הוא נותן לי את האפשרות הזאת, שהנה גם אני היום התעוררתי בבוקר, כמו מיליוני בני אדם,
וגם אני, הקדוש ברוך הוא, משפיע עליי את כל הברכות שיש ביום הזה. אבל איך? ללכת באמונה פשוטה. שמה האמונה? הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, בחן, בחסד, ברחמים, בצדק ובמשפט. שום דבר גדול ושום דבר קטן לא נעשה מעצמו. הכל מושגח בהשגחה פרטית לאור האינסוף ברוך הוא. הכל מושגח. שום דבר גרגיר בעולם לא זז, אם זה לא מרשות השם יתברך, ואם זה לא בהשגחה של השם יתברך. עלה שאנחנו רואים אף מעץ ברוח, או איזה שיח, ועלה אחד קטן, הקדוש ברוך הוא דואג לעלה הזה הקטן, שילך יחסה בשמש הקופחת, איזה נמלה, איזה תולעת שיכולה להתייבש, שרוכשת על פני האדמה. למה? זה השגחת השם יתברך. כל דבר ודבר מושגח כפשוטו בהשגחה פרטית. לכן, אחי אהובי היקר, אני יודע שנורא עובר עליכם מה שעובר, שאתם נמצאים באמת בתוך מקום כל כך קשה, במקום שבאמת עובר עליכם גיהנום, שאף אחד לא היה רוצה להתחלף איתכם ולו לרגע אחד, לא ליום ולא לשעה, לא אפילו לדקה, לשבת בבית הסוהר, כמה קושי זה, כמה סבל זה. זה עונש שאין כדוגמתו לשבת בבית הסוהר. אתה יושב בארבע קירות, יש לך משפחה בחוץ, מי שנשוי יש לו אישה, יש לו ילדים, הורים, יש כאלה שכבר איבדו את היקרים שלהם, את ההורים שלהם, את האבא ואת האמא שלהם, והם מבלים את הימים שלהם, ואת השבועות שלהם, ואת החודשים שיש להם, ואת השנים שיש להם, ואת כל החיים, שנים על גבי שנים, בתוך ארבע קירות, בתוך הבית סוהר. זה קושי שאין כדוגמתו, הסבל הזה בל יתואר, אבל אנחנו צריכים לדעת שאם אנחנו יהודים, אנחנו מאמינים בהשם יתברך, אז משורש הנשמה שלי שהקדוש ברוך הוא נתן לי, אז בבחירה שלי בחיים, במזל הזה שאני נמצא בו, בעת הזה וברגע הזה שעכשיו אני נמצא בו בחיי חיותי בכל רגע, מי שבחר בזה, זה לא אף אחד. זה רק הקדוש ברוך הוא בחר בזה, והקדוש ברוך הוא בחר בך, וכל אחד ואחד מכם שנמצא בתוך הבית הסוהר, בחר לכם שתהיו בתוך הבית סוהר, שאתם תהיו עכשיו שמה, שתשבו שמה. ונכון, זה לא קל לחשוב מזה, זה לא כזה יפה וזה לא נחמד לחשוב מהעניין הזה. אבל אם הקדוש ברוך הוא שם אותך שמה, אז בוודאי ובוודאי שזה ניסיון, וזה ניסיון נורא קשה, בעל יתואר ובעל ישוער הניסיון הזה. וזה ניסיון. אבל בתוך הניסיון הזה, אם הקדוש ברוך הוא שם דווקא אותך שמה, אז אתה צריך לדעת שאתה יכול לעמוד בניסיון הזה. כי הקדוש ברוך הוא לא מעביר שום אדם ניסיון אם הוא לא יכול לעמוד בו. זה ניסיון קשה, הניסיון שאי אפשר לדעת איך להחזיק בו מעמד. אבל אם אנחנו יהודים ואנחנו מחזקים את עצמנו באמונה פשוטה בהשם יתברך, איש אמונות רב ברכות. אני חי באמונה בהשם יתברך. שמה? שהקדוש ברוך הוא החליט שאני אהיה שמה. הקדוש ברוך הוא החליט עליי שאני אהיה שבוע, שאני אהיה חודש, שאני אהיה שנה. כל אחד מה שהקדוש ברוך הוא החליט על האסיר הזה, שכמה זמן שהוא יהיה שמה בבית הסוהר. וזה ניסיון. ואם הקדוש ברוך הוא שם לי את הניסיון הזה, אז בוודאי ובוודאי שאני יכול לעמוד בו. רק לחזק את עצמך, אחי אהובי היקר, לחזק את עצמך בהתחזקות נוראה כל כך ונפלאה בהשם יתברך. דוד המלך עליו השלום נתן לנו את הספר תהילים. דוד המלך עבר, נכון, אנחנו בטח מתארים, דוד המלך, איזה אדם, איזה גדול. היה מלך, שולט על כל הכיפה, שולט על כולם, מלך ישראל. אבל דוד המלך, עוד מהרגע שהוא נולד,
ועוד לפני הרגע שהוא נולד, עוד שהוא היה בבטן אמא שלו, בבטן של אמא שלו, בבטן אמו, כבר רצו שהוא יהיה נפל. כבר הוא היה בדין שלו, כשהוא הגיע בנשמה שלו, בגלגול, בשורש שלו, הוא היה נפל. בא האדם הראשון וראה מתחילת הדורות עד סוף הדורות ותרם לו 70 שנה מתנה. האדם הראשון היה צריך לחיות 1,000 שנים. אבל האדם הראשון חי כמה? 930 שנה. ככה כתוב. האדם הראשון תרם לו 70 שנה. אמר לקדוש ברוך הוא, אני לנשמה של דוד המלך, אני נותן לו 70 שנה מתנה. אבל ה-70 שנה האלה שהוא קיבל אותם, הם עברו עליו כל כך סבל, כל כך ייסורים, כל כך קשיים, כל כך התמודדויות, שאנחנו לא יכולים לתאר לעצמנו איזה התמודדויות. אבא שלו זרק את אמא שלו מהבית, כי הוא אמר שהוא ממזר. בסוף שהיא הסבירה לו שהיא צדקת, שהיא כל כך קדושה, שהיא כל כך טובה, שלא היה שום דבר, הוא אמר לה, אותך אני מקבל, אבל דוד, אני זורק אותו הצידה, את הג'ינג'י הזה, הוא היה ג'ינג'י אדמוני, אני זורק אותו הצידה. שנים על גבי שנים הוא זרק אותו בפינה, ושם אותו, רואה צאן, שיהיה ככה, שילך שם בחוץ, שלא יסתובב לי פה בתוך הבית, שיהיה שם בבקתה, שיהיה מצון, שיטפל, שיעשה. דוד המלך לא התבלבל, לא נהיה שבור, לא נהיה מסכן, לא עשה את עצמו, אבא שלי זרק אותי, ישי לא רוצה אותי. אין לי מה לעשות בבית. לא, הוא עשה את העבודה שלו נאמנה מול הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ראה איך הוא לוקח כבש, אחד אחד, ומטפל בה בדרך ארץ, בנעימות, בטוב ובמסירות. הוא אמר, אם נתנו לי אחריות שאני אהיה רועה צאן, אני אקח את הצאן הזה ואני אפנק אותו על הצד הכי טוב, ואטפל בו על הצד הכי טוב רק שאני יכול להיות. ואם זה שבא שאול ובא להמליך, קיבל נבואה מהקדוש ברוך הוא להמליך את בן ישי. אז הביאו את כל הילדים, והוא אמר, לא זה, לא זה, לא זה. בסוף אומר לו, נו, מה, אין לך בנים, זה לא זה. אני לא רואה, אני רואה בנבואה שזה לא זה. אז הוא אומר לו, מי? הוא אומר לך, יש לך עוד בן? הוא אומר לו, יש איזה בן אחד כזה, ג'ינג'י, מה הוא יספר לו עליו? והוא ככה וזה, הוא אמר לו, תביא אותו, אני רוצה. ואז הוא אומר לו, בזה בחר השם. והילד הזה, למה היום ממשיך על עצמו את השמן ורואה בנבואה, אם זה או לא. וזה הקדוש ברוך הוא רוצה אותו. בילד הזה, ואז הוא הבין, ישי, שזה בן קדוש וצדיק והכל. נו, דוד המלך הפך להיות מלך, שמח, הנה סוף סוף העניינים הסתדרו, אבל לא. דוד המלך סבל מהאנשים שלו, מהילדים שלו. הילדים שלו רדפו אותו, רצו להרוג אותו. מה לא? כל כך סבל כל החיים שלו. בית דין יצאו עליו, שמי בן גרש היה אב בית דין, יצא עליו וקילל אותו, והוא קללה נמרצת, הוא אומר לשלמה, אני סומך עליך שלמה שתטפל בו. ועם כל זה, דוד המלך בפרק תהילים י"ח חי. הוא אומר, אתה רוצה חיים טובים, אתה רוצה להיות חי. אבל שם כתוב, דבר אחד, הוא בהשם חזקי. מה זה הוא בהשם חזקי? הצדיק מאבניאל, מהראש הקדוש, אומר, בהשם חזקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, רבי אליעזר שלמה בן מלכה, אומר, ובהשם חזקי, דוד המלך אמר, אין לי אף אחד בעולם, לא אשתי, לא הילדים שלי, לא אבא שלי, לא אמא שלי. אנחנו מכירים את הפרק בפרק כ"ז, לדוד השם אורי ואישי, אומר, כי אבי ואמי עזבוני, והשם יאספני. אבל מה, במי אני מתחזק? השם חזקי. רק הקדוש ברוך הוא החוזק שלי. ורחמך, השם חזקי. אני יודע שאתה, הקדוש ברוך הוא, כולך מה? רק רחמים. רק רחמים גמורים. איך דוד המלך עליו השלום שסבל כל כך מלא איסורים, אומר דבר כזה, שמה? רק בהשם יתברך אני מתחזק. ולא, השם יתברך לא עושה לי דין. תסתכלו בפרק תהילים, ישר על התחלה של הפרק תהילים, שם שהוא אומר, דוד המלך בפרק י"ח, הוא אומר,
והרחמך השם חזקי. הרחמים של הקדוש ברוך הוא, זה מה שמחזק אותי, כי הקדוש ברוך הוא כולו מלא מה? מלא רחמים. אם דוד המלך אומר את זה, והוא עבר ייסורים, והוא עבר כל כך קשיים, אז גם אתה, אחי אהובי היקר, ראה לחזק את עצמך בימים האלה שאתה נמצא בבית הסוהר. לכל דבר יש סוף. לכל דבר יש סוף. אין כזה דבר שאין סוף. יש אחד שיש לו שנה, יש אחד שיש לו שנתיים, יש אחד שיש לו 10 שנים, יש אחד שיש לו 20 שנה, אבל בסופו של דבר, יש אחד שנגזר עליו שעדיין הוא, זה נקרא, שמעתי מכמה אסירים, מנהלי. מנהלי זה כביכול אין לו סוף, אבל גם למנהלי יש סוף, כי עדיין עוד לא החליטו כמה שנים יהיו לו. והוא יכול להיות שם במשך שנים על גבי שנים ולא החליטו. כי ככה, אבל הכל מי זה? הכל מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כבר קצב לך כמה זמן, ואיך, ומתי תצא. אז מה? אז בן אדם יגיד, זהו, נגמר החיים שלי, הנה עליי כתבו ככה, הסיר הזה יגיד, עליי כתבו 28 שנה, זה שמו עליו, אני יודע מה, 3 מאסרי עולם, 1 מאסר עולם 1 15 שנה, זהו? לא. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל להתייאש מן הרחמים, אסור להתייאש מהרחמים של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אב רחמן, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את האפשרות הזאת שאנחנו יכולים לדבר אליו. כשיהודי מדבר אל הקדוש ברוך הוא, אין תענוג יותר גדול מזה להשם יתברך, שהוא פונה להשם יתברך, וכל יהודי ויהודי באשר הוא שם, לא משנה מה עברת, לא משנה מה עשית, לא משנה מה קרה איתך, כל יהודי ויהודי יכול לדבר להשם יתברך, והשם יתברך שומע אותו. רק כמו שאנחנו יודעים, אנחנו צריכים לחזק את עצמנו בעניינים האלה, לחזק את עצמנו בעניין של התפילה, להתפלל לקדוש ברוך הוא, לבוא אליו, כעני המבקש בפתח. אתם יודעים מה זה אני מבקש בפתח? עכשיו בא אדם, יהודי, או אדם דופק בדלת, והוא מבקש ממך צדקה, עומד בפתח. יכול תיתן, יכול, לא תיתן. הבעל הבית לא חייב לו כלום. אבל הקדוש ברוך הוא שהוא כל יכול, והוא אב הרחמים, והרחמים שלו אין סופיים. כשאנחנו באים ומבקשים, כי אני המבקש בפתח, ריבונו של עולם, תעזור לי, תרחם עליי, תושיע אותי, תראה איפה אני נמצא, באיזה בוץ, באיזה מקום אני נמצא. אני נמצא פה בבית הסוהר, אשתי מחכה לי בבית, ולבקש מהקדוש ברוך הוא, הילדים שלי מחכים לי בבית. אבא שלי, אמא שלי, אחים שלי, אחיות שלי, יש אסירים שאף אחד לא מחכה להם בכלל בחוץ. אבל הם רוצים להיות עולם, ריבונו של עולם, אני נמצא פה בתוך 4 קירות האלה, תרחם עליי, תוציא אותי מפה, אני רוצה להתחתן, אני רוצה אישה טובה, אני רוצה שיהיה לי ילדים, מה יהיה איתי? לבקש מהקדוש ברוך הוא בתמימות ובפשטות, אין דבר כזה שתפילה הולכת ריק. כל תפילה ותפילה יש לה מענה. יש תפילה שנהנית לרגע, ויש תפילה שנהנית ליום. לא אני אומר את זה, מדרש תנחומא כותב את זה. ויש תפילה שנהנית לשבוע. ויש תפילה שנהנית לשנה ולשנתיים. אבל כל תפילה נהנית, וכל תפילה שומע אותה הקדוש ברוך הוא, ומטיב איתנו איתה, ועושה איתנו רק רחמים וחסדים. והוא משתעשע עם התפילות שלנו. והוא לוקח את זה, מה שכתוב, שאנחנו אומרים, שימה דמעתי בין אודיך. מה זה שימה דמעתי בין אודיך? בפשטות זה, כביכול עושים את זה באיזה קופסה, באיזה נוד. נוד זה, לפי אז של חכמינו הקדושים, היו שומרים במעיים או בריאות, או באיזה כלי מאור. שמים שם מים, שתייה, זה שומר על הקור, על החום, שלא יאבד. זה נקרא נוד, אבל מה זה שימה דמעתי בין אודיך? קח את הדמעות שלי שאני מתפלל, ותוציא מזה דברים טובים ותבקש ממני. אנחנו רואים בפרשת ויתחנן, משה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני יודע שלא מגיע לי להיכנס לארץ ישראל, אבל
תעביר אותי, שאני אזכה להיות בארץ ישראל. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה את כולנו, גם אנחנו, גם אתם האסירים, להיות איפה? בארץ ישראל, בארץ הקודש. משה רבנו לא זכה. הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם לא אני, רק הגוף שלי. שהגוף שלי בתור מת ייכנס לאן? לארץ ישראל. לא זכה. ביקש מהקדוש ברוך הוא, אז הנשמה, הרוח, יש 5 יחידות, שאני אכנס לארץ ישראל, גם לא זכה. אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לפחות תכניס אותי בתור ציפור, בתור יונה, בתור חיה, משהו. כן, אני מוכן לכל הגלגולים, תכניס אותי לאן? לארץ ישראל. לא זכה. עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, סטופ, עצור. בהתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, תעצור. מה? למה תעצור? אמר לו, עוד תפילה אחת, ואני אהיה מוכרח לשמוע אותך. עוד תפילה אחת, אני אהיה מוכרח לקיים את העניין הזה שתיכנס לארץ ישראל. וכשהקדוש ברוך הוא מכניס וכבר מקיים ליהודי תפילה שהוא מבקש, הוא עושה לו את זה על הצד הכי טוב שיכול להיות. על זה גם יש, זה עוד שיעור בפני עצמו, שרבנו אומר, רבי נחמן ברסלב, רבנו נחמן בן פייגה, אומר שאין דבר כזה שיהודי שהוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, התפילה שלו לא מתקבלת. אז על זה אומר רבנו, רבי נחמן ברסלב אומר שכשאדם מתפלל, אז ככל שמתעכב לו הישועה, ידע שהישועה שלו תהיה הרבה יותר גדולה, כשזה יגיע. לפעמים בגלל זה אני אומר, אני מתפלל וישר מתקבל, או קורה משהו, אני אומר, ישועה, ברוך השם, כמו שרצינו, אבל אם זה היה קצת יותר מתעכב, איזה ישועה גדולה, זה היה משהו מיוחד. כמה טוב היה בה. הקדוש ברוך הוא שולח לנו כל כך טוב, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את האפשרות הזה. כל יהודי, אומר רבנו נחמן בן פייגה בספר שלו, ליקוטי מוהר"ן, כל יהודי ויהודי יכול לפנות לקדוש ברוך הוא, כתוב דווקא בפרשת ראה, אנחנו רואים את זה, וגם בפרשת עקב, כתוב בנים אתם להשם אלוקיכם, אנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, ואם אנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, אז הכל בסדר. אם אנחנו הבנים של השם יתברך, אז בוודאי ובוודאי שהשם יתברך אוהב אותנו. ודאי ובוודאי שהקדוש ברוך הוא שמח מאיתנו, ואנחנו הבנים שלו. כל אבא יודע, כל אבא יודע כל אבא יודע שהבן בא ומבקש משהו, אז בוודאי ובוודאי שיש לו חמלה עליו. וכל שכן אם הוא בא כי אני מבקש בפתח, אבל מה הסגולה? איך הקדוש ברוך הוא יבוא וישמע את התפילה שלנו כל כך מהר? איך הקדוש ברוך הוא יקיים את מה שאנחנו רוצים? א', לא לעיין בתפילה, זה דבר אחד. ב', לבקש כי אני המבקש בפתח, בתחנונים, ברחמים, ריבונו של עולם תרחם עליי, תושיע אותי, אני יודע שלא מגיע לי, לא מגיע לי כלום, אבל אתה הכל יכול. לבקש מהשם יתברך, לבקש, והדבר הכי חשוב זה, כמו שאנחנו יודעים, מהתפילה של רבי אמנון, שאנחנו אומרים אותה בראש השנה, ואומרים אותה ביום כיפור, יש כאלה שנוהגים, לא אומר את זה, יש כאלה שנוהגים, שלא אומרים את זה, אבל בכל המחזורים זה מופיע, שרבי אמנון אמר שהוא עלה על השמיים והוא ראה שמה את העניין הזה. 3 דברים מעבירים את רוע הגזרה. תשובה, צדקה ותפילה. א', לחזור בתשובה שלמה על כל מה שעשיתי. על כל מה שעשיתי לחזור בתשובה. פגמתי במחשבה שלי, פגמתי בעיניים שלי, פגמתי באוזניים שלי, פגמתי בפה שלי, בריח שלי, בדיבור שלי, באכילה, בשתייה, בידיים שלי, ברגליים, בגוף, ברוח, ברוחי, ליבי, נפשי ונשמתי, פגמתי בכל הגוף הזה, פגמתי
זלזלתי, עשיתי דברים שהקדוש ברוך הוא לא מסכים לעשות, אני חוזר בתשובה, רגליים שממהרות לרוץ לרע, ובאמת להתחנן להשם יתברך, ולחזור על זה בתשובה שלמה. דבר שני, לעשות צדקה. צדקה גם כשכואב, לא לשים 5 שקל ו10 שקל. מי שזה כואב לו לשים 5 שקל ו10 שקל, שישים. כי אם זה רק מה שיש לו. צדקה שכואבת לך, שאתה מרגיש שיקום לך חתיכה מהנפש, חתיכה מהדם, ושם את הצדקה לכבוד תלמידי חכמים, לצדיקים שיושבים ועוסקים בתורה. עשית תשובה מכל הלב. עשית צדקה מכל הלב. תבוא לקדוש ברוך הוא ותבקש את התפילה, וגם מכל הלב, ובכוונה ובאמונה שהקדוש ברוך הוא, אתה הקדוש ברוך הוא שומע אותי, רבה יהודי, ואומר, מה? אתמול דיברתי עם הקדוש ברוך הוא, שלשום דיברתי עם הקדוש ברוך הוא, אני נמצא פה כבר 11 שנה, בתוך הבית סוהר, בכל יום דיברתי איתו והוא לא שומע לי. אם תעשה תשובה עד הסוף, אבל עד הסוף, צדקה, כמה שאתה רק יכול, לכבוד השם יתברך, לא בשביל שתגידו שאתה גבר, שוואפש, כל הכבוד, איזה יופי. וצדקה זה לעשות צדקה. לתלמידי חכמים, לצדיקים שיושבים ועוסקים בתורה, ולעשות ולבקש כמו שצריך, תראה שהקדוש ברוך הוא, ואם תבקש באמת מעומק הלב שלך, תראה שהקדוש ברוך הוא יעשה לך ניסים מעל הטבע. מה ששום דבר לא יכול לעשות, יעשה. וכל אחד ואחד בעניין שלו, לא לעיין בתפילה, לא להגיד למה השם לא שומע אותי. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, כל יום מחדש, תפוס פינה, תפוס איזה מקום מתחת לשמיכה, בבית מדרש, ששמה שיש, בכל מקום שאתה רק יכול לבד, ותדבר עם הקדוש ברוך הוא, שירחם עליך ותתחנן על הנפש שלך, ותוריד דמעות ותיקח את הדמעות ותשטוף בהם את הפנים שלך, אז אתה תראה שיהיה לך ניסים ונפלאות. כי הקדוש ברוך הוא אב רחמים, הוא שומע תפילת כל פה, ועל אף שהוא מעביר אותך מה שהוא מעביר אותך עכשיו, אתה צריך לדעת שכל מה שאתה עובר זה בשביל הטובה שלך. לא להישבר, בשביל הטובה הנצחית שלך, בשביל הטובה שלך בעולם הזה ובעולם הבא. נכון, לא נגמר העולם, לא משנה מה הסכום שאתה נמצא בו בשנים, שמה. יבוא יום ואתה תצא משם, ותדע לך שזה רק לטובה שלך, והטובה הרוחנית שלך, והטובה הגשמית שלך. אבל עכשיו הקדוש ברוך הוא נתן לכם מתנה. איזה מתנה יש בבית סוהר, תגידו לי, תשאלו אותי, איזה מתנה יש בבית סוהר? בבית סוהר יש מתנה שזה זמן. בחוץ אין הרבה זמן. בחוץ צריך לעבוד, צריך להקציא כסף. מי שיש לו אישה צריך לעשות עם אשתו, עם הילדים שלו. להיות עסוק בדברים ובעניינים. עכשיו אתם יושבים, כי אין ברירה, אתם יושבים בבית סוהר. אז הנה הקדוש ברוך הוא נתן לך יום שלם, מתנה 24 שעות. קח את היום הזה ותנצל אותו. תנצל אותו לטוב. שב, תלמד קצת תורה, תורת השם. תלמד חומש, 2 מקרא ו1 תרגום, עם רש"י. כל יום את היום שלו. יש בפרשת השבוע 7 עליות. ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי ושביעי. כל יום ביום ראשון תעשה מראשון עד יום שני. ביום שני, משני עד שלישי, וכן הלאה כל יום. ביום שישי תעשה שישי, שביעי. ככה בנקל כמו הגר"א הקדוש. ככה הגר"א היה עושה. אם תוכל להוסיף רש"י, שחכמינו הקדושים אומרים, כל מי שלומד חומש עם רש"י, נהיה לו יראת שמיים, תאורה. אדרבה, ומי שזוכה ללמוד אור החיים הקדוש, זכות אור החיים הקדוש מגן בעדיו, רבי חיים בן עטר, זוכה לישועה, ואם אתה מוסיף עם זה עוד איזה ספר של חסידות, של הבעל שם טוב הקדוש, של בעל התניא הקדוש, של הצדיקים הקדושים והחסידים, ועולמך תראה בחייך. אתה זוכה ברוך השם לראות יום מתוק, יום שמח.
ללמוד, לזכות להגיד תהילים. לזכות להגיד תהילים. אומר הארי הקדוש, הנה אנחנו נמצאים כבר אוטוטו, כמו שאמרתי לכם בתחילת השיעור, אנחנו אוטוטו נמצאים בחודש אלול, ערב ראש חודש אלול. הארי הקדוש אומר שכל מי שאומר את פרק כ"ז לדוד השם אורי ואישי, מתחילת חודש אלול, זאת אומרת מערב ראש חודש אלול, עד אחרי החגים. אחרי החגים זה אומר עד אחרי שביעי של חג סוכות, כן? מובטח לו שלא יראה שום נזק באותה שנה. להגיד את זה בכוונת הלב, בטוב, איך אומרים? ביראה ובשמחה. לדעת להגיד את פרקי תהילים בכוונה פשוטה. מה תהילים? מה זה תהילים? תהילים זה, דוד המלך חיבר אותו ברוח הקודש לכלל נשמות עם ישראל. שכל מי שישב ויגיד מה יקרא תהילים, יראה שזה מדבר אליו, לנשמה שלו, לגוף שלו, לחיים שלו. תגיד תהילים, תגיד את הפרק הזה, כמה נפלא, כמה זמן לוקח להגיד את הפרק הנפלא הזה של התהילים, פרק כ"ז, לדוד השם אורי ואישי, בסך הכל 2 דקות. הובטח לך שלא תראה נזק כל השנה כולה, לא אני אומר את זה. הארי הקדוש, זכר צדיק וקדוש לברכה אומר את זה. כמה זכות יש לנו. שהצדיקים האלה אומרים לנו, יש את התיקון הכללי שחיבר רבינו נחמן בן פייגה, שזה חיבור נפלא כל כך, שזה תיקון הכללי, זה מתקן את הכל, כל יום תזכה להגיד את זה, אחרי שחרית מיד, תראה איזה יום יפה יש לך. והכל יתוקן לך מבחינה רוחנית ומבחינה גשמית, רק תזכה לדבר להשם יתברך. כשאתה תלך בצורה כזאת, ודאי שהימים יעברו לך בטוב ובנעימים, ואתה תראה ניסים ונפלאות ואתם תצאו משם. רק ראו לחזק את עצמכם ביתר שאת וביתר עוז, לא לתת ליצר הרע לשבור אתכם, ממילא אתה כבר שם. אז מה? להכניס את עצמך בתוקף העצבות, המרירות והדיכאון, בפחדים, בלחצים, בדאגות. אף אחד אתם לא מעניינים. סליחה שאני אומר לכם את זה אבל פתוח. אתם צריכים לעניין את עצמכם. כולם מסתדרים בחוץ, טוב מאוד. לא להישמע לכל השבר, אוי, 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 לא. מי שמדבר איתכם ככה, תגידו לו, אין לי כוח לשמוע אותך, אין לי כוח לשמוע אותך. אין אוי אוי, יש, ברוך השם, טוב לך, יש לך מה לאכול, יש לך איפה לישון, יש לך ברוך השם איך לעשות כביסה, יש לך ברוך השם חברים, יש לך מכירים. עכשיו הקדוש ברוך הוא הביא אותך, תלמד להיות בכל מקום שאתה נמצא, תלמד להיות שליח, כמו יוסף הצדיק. יוסף הצדיק עבר או מה שעבר. כולכם יודעים את זה. ואני אגיד לכם, אסבר לכם את האוזן. יוסף הצדיק, אחים שלו מכרו אותו. מכרו אותו ב-20 שקל, ב-20 שקל. אתם יודעים מה זה למכור אדם ב-20 שקל? איזה זלזול. תביא אותו בחינם ואל תמכור אותו. וזה, איך אומרים? סליחה שאני אומר, הם כאילו סמרטוט, יותר גרוע מסמרטוט. זלזלו בו. והוא ירד למצרים, וכתוב, המדרש אומר, מכרו אותו כמה וכמה פעמים. מה זה כמה וכמה פעמים? זלזלו בו, אתה לא שווה, אתה לא זה. איזה זלזול, איזה זלזול, מסכן. ובסוף ירד לארץ הכי טמאה שיכולה להיות, יוסף הצדיק, שהוא מידת יסוד. אתם יודעים מה זה מידת יסוד? לאף אחד לא נאמר מידת יסוד, רק על הצדיקים הקדושים, משה רבינו, הארי הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, לפני, הארי הקדוש, רבנו נחמן בן פייגה, הצדיק רבי אליעזר שלמה בן מלכה, מהראש הקדוש, אין מידת יסוד, זה צדיקי האמת, שרק עליהם נאמר את הדברים האלה. זה מצדיק מעל צדיק, גבוה מעל גבוה, שרק יודעי חן, יודעים מה זה. היה מידת יסוד, כולו קודש, כולו טהרה. שיעקב אבינו כשהוא נולד אמר עכשיו אני יכול להילחם בעשיו, בסטרא אחרא עד הסוף. למה? נולד יוסף, עכשיו אני יכול לטפל בעשיו.
זהו זה, והיה בית יוסף. וזה, בית, לא זוכר את הפסוק, אבל שהוא היה לאהבה והוא היה לקש, ככה שיוסף מוריד את עשיו. הוא זכה לכל זה ולוקחים אותו לאן? למקום הכי מזוהם ומתומה בעולם, שאז היה בזמנם, זה היה מצרים. למקום הכי מזוהם ומטונף. והוא נמכר שם והוא נהיה עבד, ואשת פוטיפר מנסה לפתות אותו ומכניסים אותו לבית הסוהר. ומה כתוב בהכל? ויהי השם את יוסף, ויהי יוסף איש מצליח. ובבית הסורים, מה? יוסף הצדיק, כן, הולך ומייעץ לבית האסורים. כתוב שנתה דון בית הסוהר, איך זה נקרא? המפקד בית הסוהר נותן לו את המפתחות, אומר לו, קח תהיה אחראי על הכל. על פיך הכל פה תנהל את העניינים, למה? מה היה? יוסף הצדיק, כל איפה שהוא הגיע, הוא לא עשה את עצמו, אוי, מסכן, אני גמור, עשו לי, אכלו לי, שתו לי, גנבו לי, שרפו לי. לא. יוסף הצדיק, השם רצה שימכרו אותי, סבבה, עוד הפעם, הכל טוב, אני שמח. הנה אני עושה טיול, והנה אני יורד למצרים, ואם הקדוש ברוך הוא שם אותי פה, אז יש לי פה שליחות, יש לי פה עבודה, ולדעת לחזק את לשמות עם ישראל. ואם אני עכשיו נמצא עבד אצל פוטיפר, אז אני מנהל לו את הכל, את כל הבית אני מנהל לו. הוא היה אחראי על הכל מכל כל, נתן לו את כל המפתחות של הכל. למה אתה מנהל את כל העסק? למה הוא היה שמח? הוא ידע שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותי, ואם השם יתברך שם אותי פה, זה הכי טוב לי. ישב 12 שנה בבית הסורים שם, לא בכה. הוא חיזק כל אדם ואדם שהיה שם. דיבר איתם, דיבר אל ליבם, כולם ידעו לפנות אליו בעת צרה. זה גם מה שאנחנו אומרים בחלומות, שאפילו השרים האלה שישבו בבית הסורים, באו ואומרים לו, חלמנו, תפתור לנו, תעזור לנו. למה? יוסף מייעץ לכולם, עוזר לכולם. מחזק את כולם, מחיה את כולם, עושה מכולם שמח, הוא לוקח, זה מה שרבנו אומר, תיקח את המרירות שאתה נמצא בה, ותעשה את המעגל של שמחה. נכון, אני בבוץ, נכון, אני במרירות, נכון, אני בבית הסוהר, נכון, אני עכשיו בתוך פה, אז מה, זהו? הקדוש ברוך הוא נתן לך חיים, תשמח את עצמך. ואיך תשמח את עצמך? על ידי שתשמח אחרים. תדבר איתם מהקדוש ברוך הוא, תלמדו ספרי אמונה, בפרט אוצר האמונה של רבנו נחמן, של הצדיק האמת רבי אליעזר שלמה בן מלכה המאור הקדוש. תלמדו, תעסקו בתורה, תשמחו אחד את השני, כי זה העיקר שלנו בחיים שלנו. לדעת לעשות טוב ליהודי שני. וזה הקדוש ברוך הוא רוצה יותר מלימוד תורה, יותר מתפילה, יותר מכל דבר אחר. כי אם איך אתה תתפלל לקדוש ברוך הוא, אתה פונה לאבא ולבן שלו הזקת לו. אם אתה תזיק לבן של מישהו, ואתה תפנה אליו למשהו, הוא יזרוק אותך ויגלגל אותך את כל המדרגות. כי אנחנו כולנו בנים של השם יתברך. נכון, יש תימונים, יש אנשים שם שמפריעים, יש כאלה שאוהבים להציק. אנחנו נמצאים בבית הסוהר עכשיו, והתפקיד שלנו זה לשמח כל אדם ואדם באשר הוא שם. אני לא שוטר של הקדוש ברוך הוא, מי רוחני יותר, מי רוחני פחות, מי טוב יותר, מי פחות טוב. לא. הוא אדם, והוא הבן של הקדוש ברוך הוא, ואני מחזק אותו, אני אומר לכולם בוקר טוב, אני עוזר להם במה שצריך, באיפה שאני יכול. אני מחיה את כולם, אני שמח עם כולם, אני מוותר, אני נותן כבוד לכל אדם באשר הוא שם, ואני מחיה את כולם. אני רואה מישהו שהוא שבור, מה שנקרא בימינו האנשים שהם השקופים, אלה שלא רואים אותם, ללכת ולהרים אותם. דווקא שם, במקומות החשוכים האלה, לדבר אל ליבם יום ועוד יום ועוד יום, ייפתח להם הלב, וזכית להרים אדם. כמה הקדוש ברוך הוא גאה בך, כמה הקדוש ברוך הוא שמח בך, אכן תחיו את עצמכם בתוך תוקף של כל הניסיון הזה. תכניסו את עצמכם בתוקף של אמונה בהשם יתברך, ואם אתם תזכו לתוקף של אמונה גדולה בהשם יתברך, אז איש אמונות רב ברכות. אז הוא יזכה
שיהיה לו מה? יהיו לו הרבה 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 ברכות. אתה תזכה לברכה, וכולכם צריכים ברכה. מה הברכה הכי חשובה? שתצאו מבית האסורים כמה שיותר מהר. כמה שיותר מהר תצאו מבית האסורים. שיהיה לכם בשורות טובות ומשמחות. איש אמונות, רב ברכות, להשפיע אמונה, ועל ידי זה אתם תזכו באמת לעניין הזה של ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה. יש לי היום הזה, מה יש לי בו? רק ברכה. הקדוש ברוך הוא נותן לי ברכה. ובברכה הזאת אני נותן לכולם. זה כמו נר שלא מחסיר מאף אחד. נר דולק. עכשיו אתה לוקח עוד נר, מדליק ממנו. הוא נחסר? לא. הוא אותו אש, אותה להבה. אבל הדלקת עוד נר. ובנר הזה הדלקת עוד נר, ועוד נר, ועוד נר. הפוך, נהיה רק יותר אור, נהיה יותר חמימות, יותר נהיה יפה, נהיה יותר טוב. ככה אנחנו משפיעים, הקדוש ברוך הוא משפיע עלינו את כל הברכות. הקדוש ברוך הוא יזכה אתכם, אני אברך כל אחד ואחד מכם. שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם בעזרת השם, שתצאו מאפלה לאור גדול, משעבוד לגאולה. תזכו בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם את כל הברכות, את כל הישועות, וככה תצליחו, והכי חשוב, תתעלו בשמחה, וכל יום ביום שלו. לא ראיתי את אתמול, ומחר לא מעניין. יש לי מה? יש לי את היום. היום אני מבקש מהשם יתברך. אם יש לי את היום, אז אני אזכה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה. שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם, שיהיה לכם את כל הברכות ואת כל הישועות, וישפיע עליכם את כל טוב שבעולם ביחד, ותתחזקו ביחד ותתעלו ביחד. חזק וברוך.